בוקר טוב, וואי איזה גשם בחוץ, נכון מי? הגשום? גשם. יום שלישי היום. גשם. מסתבר ש... אופה. שביטוח לאומי אולי יביא לי כסף בין 3,000 עד 6,000 שקל לפי הרווחים שלי ב-2018, אז אני בודק כמה אני יכול לקבל. אבל בעצם הכסף שהם הולכים להביא לי זה הכסף שירד לי על המע"מ והביטוח לאומי עכשיו, שלכולם דחו, כי לי ירד לפני הזמן. כחול, אדום. מי הכולה מלוכלכת. נראה, אולי לפחות זה יעזור קצת איכשהו לשרוד את החודש. היום אני ונתן הולכים לאולטרסאונד. אז זה גם מסוכן לצאת. הנה מיה, הנה לולקין. הלו שלה, ואנחנו... ולפני זה נסדר קצת את החדר. ונצא. הלו. סידרנו את החדר, כמו שאתם רואים, קצת יותר מסודר ממה שהיה. פה לציוד, פה, רפן, עדשות, מצלמות, מתנות, סאונד, גופרואים, הכל מחולק, רונינים. בחוץ עדיין גשום. אני עוד מעט אצא עם נתן לעשות לו אולטרסאונד. בלגן נעשית עכשיו לקופות חולים בבתי חולים, אבל אין מה לעשות, הוא חייב. זה בדיקה לבדוק שהכל בסדר עם הפליות. וזהו, אז בואו נחטוף משהו לאכול ונמשיך הלאה. גשם על העיניים, יא. מיה מגיבה על הפתיח. ככה מיה מגיבה על הפתיח, מה זה מעולם. מאז שהיא הייתה קטנה, היא זוכרת את הפתיח הזה. אז היא ממש מתרגשת. סקאי, מה אתה רוצה? לשחק? תשומת לב? עוד ילד. טוב, מסתבר שיש סגר שהתחיל עכשיו. אני הולך להתקין את הגייסות באוטו, אנחנו נקפוץ לאבא של דש, אני אעץ לו קצת, ואז אני אסע עם נתן לאולטרסאונד. מה זה כיסא כבד? מזל שחניתי ממש פה. טוב, עצרנו כרגע בסופר פארם, אנחנו בדרך לאבא של דשה. נתן ומיה פה מאחורה, תגידי שלום מיה. ואפילו סקאי פה מאחורה, סקאי! ועכשיו אנחנו קונים תרופה גם לנתן, הוא בעצם על אנטיביוטיקה מהיום שהוא נולד, אז יש לו אנטיביוטיקה מיוחדת שמכינים לו כל חודש, ויש לה גם תוקף, ולסקאי יש אפילפסיה, אז הוא צריך תרופות, אז אם אנחנו נכנסים להסגר, אז צריך לוודא שיש לנו הכל תקין ובמלאי ובתוקף. הכי טוב לבוא לקופות חולים בכזה מצב, אבל צריך לראות מה קורה עם הכליות שלו. שימוש במדרגות צריך בשמונה חצי קילומטר לדקה. זה גם יותר בטוח ממעלית. יורד גשם. אפשר להוריד את המסכה. נאוטו. יאללה, נחזור הביתה. נתן נרדם, הרגיש כרגע קצת גשם עליו פעם ראשונה. יש עליו טיפות מים. כן, אתה יכול להמשיך לישון, תמשיך לישון. פאק, איזה גשם. אני
מסכנה מי ההתעוררה. כל הנעליים שלי רטובות. אז היום הזה היה ארוך, השעה כבר רבע לשתיים, אני מסיים לערוך את הבלוג הזה בדיוק. ראיתי היום בחדשות איזה משהו שלא יודע אם אנשים שמו לב אליו, אבל אחת מהחולות קורונה שחזרה מהספינה ביפן, כולם הבריאו והווירוס נעלם מהמערכת והיא עדיין לא הבריאה. מה שזה גורם לחשוב שאם הווירוס יכול לעבור מוטציה והוא יכול להישאר, להתאמה בתוך הגוף, זה נהיה מצב קצת יותר בעייתי. אני לא יודע אם אנשים חשבו על זה. אולי הווירוס הזה יכול להתאמה בגוף ולא להתרפות, ואז את עדיין תהיה נסע ותוכל להדביק אנשים. הייתה גם איזו רופאה שהופיעה בחדשות מספרד או צרפת, שאמרה איך ההורים פה מתלוננים? אוי, מה אני אעשה עם הילדים? לא יכול לעבוד, אני חייב להישאר עם הילדים. למה? למה אנשים מסתכלים על זה כעונש? כאילו, למה לא ליהנות עם הילדים סוף סוף זמן איחוד, זמן משפחה? לא לחזור כל יום בערב ובלחץ לראות הילדים, או כאילו, תחשבו על זה, סוף סוף יש לכם זמן. תשקיעו את הזמן הזה במשהו שטוב לכם, כמו אני החלטתי לעשות את הוולוגים האלה כי הם פשוט גורמים לי ליצור ולהישאר חיובי, וזה כל מה שצריך בזמן הזה. ובנוסף, מה שהם עושים זה לגרום לי להשתפר, מה שמלכתחילה את העונה הראשונה של הוולוגים אני התחלתי בשביל להשתפר במה שאני עושה, פשוט לצלם יותר, לערוך יותר, ליהנות מזה. אתנו שראיתם שסידרתי את החדר, צילמתי אותו פעם עם הגו פרו 7 שלי, לא השתמשתי בשום מצב בעריכה אחרי זה, זה איך שזה מתוך המצלמה. רק שיחקתי קצת עם הגודל של הפריים, כי צילמתי ב-4K, אז עשיתי אנזום דיגיטלי, וזה יצא ממש מגניב. ניסיתי גם לדבר לתוך המצלמה בזמן שהיא נוסעת לאט, זה יצא מגניב, אבל הסאונד לא שומעים אותו בגלל המנוע של הדבר הזה. מחר אנחנו נוסעים לאסף הרופא, לשתי רופאים עם התוצאות של הדיסק של היום, ונראה מה המצב שם. כנראה, אני מקווה שהכל בסדר, נראה שהכל בסדר, ומקווים שהכל בסדר. בגלל שהחלטתי לעשות ולוג כל יום, ואני צריך שזה יהיה ממש נוח, החלטתי שאני צריך למצוא מקום לצלם את הדברים האלה בלי לעלות לעליית גג, ולדבר בשקט כדי שמיילה תתעורר. החלטתי עדיין לעשות זה במשרד, רק בריג קצת שונה. יש לי נק מייק שאני מדבר לתוכו ומקליט לתוך המצלמה הזאת. אני אקח את הגו פרו להראות לכם. אז הסט הוא כזה, המצלמה פה עם המשדר, עליי יש את הנק, לפה אני מדבר, יש פה עוד כמה דברים, מסכות, הכנה, את הקבל גם שנוסע, תחפוש של סקאי, של אריה, זה המשרד שלי, פה אני עורך, הייתי עושה את כל העבודה שהייתה לי, עד עכשיו, שכרגע אין כל כך. עכשיו כשהתעסקתי להפעיל את התאורה הזאת, אז הייתי צריך לחבר כמה שקעים שם למטה, ומשהו מגניב שהייתי ממליץ למי שיש מחשבים, זה לשים מאחורה פה פנס קטן USB מ-eBay, כדי להעיר את כל מה שיש מאחורי המחשב, וככה לא תחפשו בחושך את מה שאתם מחפשים. אז זהו, זה הוולוג של היום, מקווה שנהנתם, מחר הולך לוולוג מגניב, ומקווה גם לבשורות טובות נוסף, ונתראה מחר, ביי.